עכשיו אני אמרתי, מישהו כאן הזכיר משהו קודם, שאתה אמרת שאני תמיד הרי חוזר על זה, שדרשן שלא מזעזע את הציבור הוא לא שווה גרוש. אני אומר את זה פה. כל הדרשנים אפילו יודעים את כל התורה בעל פה, אם לא מזעזעים בחמש דקות לפחות בהרצאה את הציבור על העבירות שלהם, כל ההרצאה לא שווה כלום. כי האנשים האלה יורדים למטה אחרי שעתיים, שוכחים במילא הכל. הדבר היחיד שהם זוכרים מההרצאה, הדבר היחיד שהם זוכרים מההרצאה, זה הרב אמר לי שאני מחלל שבת, ואני עכשיו הבנתי שחילול שבת הופך אותי לגוי גמור בהלכה, כדאי שאני אתעורר. אתה לא תגיד לו את זה? הוא עוד 20 שנה יחלל שבת. והדם שלו על ידי הדרשנים. אם הרופא יכול היה להציל את החולה ולא, והתרשל, הדם של החולה על היד של הרופא. אם רופא זה רופא של גוף, הדם עליו, רב שהוא רופא של נשמה, זה הרבה יותר גרוע. אי אפשר לקחת סיכונים. תקשיב טוב, שבן אדם בא לפני רב, יש לו את ההזדמנות אולי אחד פעמי, אולי זה כבר לא יחזור. והבן אדם הולך שענן הביתה. אני פעם מישהו אמר לי, הוא בילל שבת עם אחד מגדולי המחזירים בתשובה בארץ, באירוע משפחתי. הוא אומר לי, אתה רואה? ישבתי ליד הרב פלוני, הוא לא אמר לי כל השבת מילה על שבת. אתה מגזים. אמרתי, תראה מה זה יצר הרע. בן אדם ישב ליד מחזיר בתשובה, והוא לא העיר לו על זה שהוא לא שמר שבת. הוא כבר הסיק שמותר לו לחלל שבת, זה לא ביג דיל. תאר לך כמה האחריות של האנשים האלה היא חזקה. אם הוא היה אומר לו משפט, הוא היה מבין, או, כל אחד אומר לי את אותו דבר. ברגע שאמרת לו, אתה צדיק, אין לך מה לדאוג, גמרת לו את סיכויי התשובה. הבן אדם הזה כבר אומר, הרב הוא קיצוני. אין כזה דבר רב קיצוני. יש רב שאומר מה שכתוב בספרים, ויש רב שאומר לא מה שכתוב בספרים. אין כזה דבר קיצוני. יש קטעים בתורה שהם קיצוניים, אין מה לעשות. ככה השם רצה. אתה אולי ככה, אבל יש כאלה שפוחדים לשמוע את האמת. כי אנחנו יודעים מה אנחנו עושים. כן, כן, בבקשה. אני חושב שזה נכון מה שהרב אומר, אבל יש, לדעתי, יש עוד דרך. זאת אומרת, זו דרך שבא להתאים לחלק מהאנשים, אבל חלק מהאנשים קשה להם לקבל את המכת אש הזאת, ולפעמים זה גם גורם להם לריחוק מסוים. הם צריכים לדעת על מה לתת להם בראש, אבל בצורה הרבה יותר עדינה. לפעמים המילה הזאת, כן, צדיק, ראינו בגמרא שרבי קרא לרבי יוסי. הקוראי לרבי, קרא לו רבי. מה, רבי יוסי היה למשל בקר של זונות. כן. קרא לו רבי, ועודד אותו וחזק אותו, וככה קירב אותו לתורה. אז לפעמים יש עוד שיטה, זאת אומרת, צריך לאהבה ולהירה, לאהבה ולהירה. זאת אומרת, אני באופן אישי לא ככה מסכים מהגדה הזה שמי שלא זה, זה לא שווה גרוש. זה לא מדויק. אני לא התכוונתי לאחד שעושה את זה קצת. קצת זה טוב. אני מתכוון לאלה שלא עושים את זה בכלל. 20 שנה מדברים, הם מסרבים להגיד את המילה עונש. מסרבים להגיד חילול שבת. מסרבים להגיד אין לו חלק לעולם הבא. מסרבים להגיד את המילה גיהנום. מסרבים להגיד איסור קרת. לא אומרים את זה. אומרים אסור לנו להגיד את זה. מי אמר לך? התורה מלאה בזה. מה, אתה מחליט בשביל השם מה להגיד מה לא? אם השם לא רצה שיהודים ידעו את זה, לא היה מכניס את זה בתורה, היה שם את זה בזוהר. בזוהר רק היחידי סגולה ידעו את זה. זה לא דעתי, זה דעת הרמב״ם. הרמב״ם כותב. אם אני אשקיע באדם אחד מעולה את כל המעמד שלי כדי להציל אותו מהטעות שהוא חי בה, אף על פי שהתרחקו ממני 10,000 שחלים, כך הרמב״ם כותב, אומר את האמת לאותו מעולה גם במחיר שהתרחקו 10,000 שחלים, שכלל הוא בידינו, שצריכים לומר את האמת, ואנחנו לא החשבונות שלנו מה יקרה. זה הרמב״ם אומר. עכשיו אני אומר, בסדר, אני מבין שהדור חלש. יש אנשים, גם למשל באמריקה, שאני בא לאמריקאים שבחיים שלהם לא שמעו כלום. אני לא מדבר איתם על עונש, רק מדע. למשוך אותם. אבל מה אני כן עושה? אני רומז להם.
אני אומר חבל שבסוף בן אדם שיתעלם מספר החוקים ישלם על זה בסוף. לא אומר מה, לא אומר עונש, לא אומר כלום. אז הם באים אליי לבד, מה דיו מין, מה אתה מתכוון ישלם על זה? אני אומר, מה חשבת, חיים זה פיקניק? הקדוש ברוך הוא אמר, תשמעו בקולי, אני אתן לכם פרס, לא תשמעו, תקבלו עונש. אז יש כאלה בורחים, לא רוצים לשמוע. ויש כאלה אומרים, איזה עונש? אני אומר לו, תראה, אתה מתחיל, עדיף לא לדבר על זה. אז מה הוא אומר לי? לא, לא, עד רבה, אני רוצה לדעת. אז הוא כבר לא יכול להאשים אותך. חוץ מזה עוד משהו, כבוד הרב, אני כבר מ-20 שנה של ניסיון למדתי כלל, ואין לי עליו צל של ספק. המילה הזאת, יש כאלה שהתרחקו, היא טעות ענקית. מעולם לא התרחק אדם מהאמת של התורה. גם אם היא קשה מאוד, זה רק התרחקות זמנית של שבוע שבועיים, שהוא עדיין פצוע בלב. להפך, הכאב הזה וזה שהוא בורח בהתרסה ואומר לא בא יותר, זה מראה שחדרת לו ללב, והוא עכשיו אוכל את עצמו מבפנים, והוא יודע שהוא חי בשקר. זה שהוא לא יבוא זה לא בעיה, אבל אני את האמת כבר אמרתי לו, אין לו יותר תירוצים, הוא כבר קיבל את התוכחה. להפך, מי שיושב ושומע ולא עושה כלום, זה, על זה צריכים לפקוט. האנשים באים, שומעים, תראה, חוזרים, יוצאים לעשן, מחייכים, כאילו לא, הרגע אמרו לך שאתה יותר גרוע מגוי, מה אתה מעשן ומחייך? במקום למרות את השערות שלך ולפקוט, שגידלת, הבנת שכל החיים שלך זה שקר, ובשמיים מסתכלים עליך שקראת את עצמך מעם ישראל, ולא מזיז לו, חוזר לבדיחות. אבל זה שזרק את הכיסא וקם ואמר, עזוב אותך, זה מפחיד, זה הכי טוב. כי זה עכשיו כבר גמרנו, הוא יודע את האמת. ואם הוא יגיד, תוכיח, אני לא מאמין, נוכיח. אין מה להתרגש מזה. אני אומר לך מניסיון, בסופו של דבר הם חוזרים האנשים האלה.